שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, 5:30, כאן בנתניה, רבותיי. הגענו לנתניה לשאול את העם, לא דרך מתווכים, לא דרך פרשנים, ישירות אל העם, לדעת מה הוא חושב על הטרור מעזה. האם הממשלת ישראל מטפלת כמו שצריך בטרור בעזה? כי זה לא פוסק. כל הזמן, כל איזה גל, מגיע עוד פעם איזה התקפה, התקיפו את השפלה ואת אשקלון. אנחנו צריכים לדעת מה קורה. מה דעת העם על הממשלה בתפקודה במערכה מול הטרור מעזה? היום זאת השאלה. בואו נראה מה העם חושב. משאל העם מתחיל. ואנחנו כאן בנתניה מתחילים משאל העם ישירות אל העם. משאל עם צמוד, פה אל אוזן. ואני כבר עם חיים פה. מה שלומך, חיים? בסדר. אתה מנתניה? כן, מנתניה. מה אתה עושה פה עם העגלה? מה אתה מביא? אני עובד בשיווק מוצרי אריזות. אה, יפה, יפה. כל העסקים כאן בנתניה. אתה יודע שכבר השבוע עוד פעם היה לנו איזה התגלה להתקפת טרור, התקיפו את השפלה, אשקלון, אשדוד, כל פעם יש איזה משהו. ולי שאלה לך, מה אתה חושב? איך הממשלה מתפקדת, ממשלת ישראל, מול הטרור מעזה? אנחנו עושים עבודה טובה? לדעתי, הם לא מתפקדים בנושא הזה בכלל. מדוע? מדוע? כי יש לנו מספיק אנשים שמבינים בביטחון. נכון. יש חברי כנסת מעולים שיכולים לעזור בנושא הזה כמו שצריך, אבל הם לא עושים את העבודה כמו שצריך, הם עושים חלקית, זה מה שהם עושים שם, זה לא... בגלל זה הטרור לא מפסיק, לכן כל פעם בעגל חדש. ברגע שהם מטפלים בטרור, בתשתית שלו, ביסודות שלו, מקים אותו כמו שצריך, אז הוא ילמד לכך, אנחנו... חזקים די, מספיק. נכון, חזק מאוד. במדינות אחרות. תן לי ציון לממשלה, ציון, בין 1 ל-10, 10 הכי גבוה. ציון קטן, שאני יודע איפה אתה, איך אתה, מה זה. תשמע, לצערי הרב, לא. מה? ציון נמוך. תגיד. אז אם 1 עד 10, אז 4. 4. עכשיו, יגידו לך, בסדר, רשמנו 4. אבל יגידו לך, תשמע, כדי לעשות שם טיפול אמיתי צריך להיכנס לתוך עזה. לא חייב. לא חייב. אז מה, חיל האוויר? חיל האוויר. אבל עושים חיל האוויר. חיסול לכל הגדולים האלה, לכל הראשים האלה. תראה, ברגע שאתה עושה חיסול למנהיגים שלהם, הם חושבים אחרת, הם חושבים פעמיים אם נעשות משהו. אז מה, חיסול של חיל האוויר על מנהיגים? בוודאי, בוודאי. כל התשתיות שלהם, נערוס להם אותם כליל. לא לרחם על זה, לא לרחם. אז אתה אומר 4, לא מספיק. ורחק ללכת על הראשים הגדולים. אין ברירה, כי זה לא עובד, העסק לא מתקדם. אתה חייב, אחרת זה לא עובד. יפה. טוב, אז בואו נקווה שזה יעזור. חיים, כל הכבוד, תודה רבה לך. בבקשה. הבאת פה אור גדול. תודה רבה. וכבר יש לנו כבר עוד אחד חדש שרוצה לדבר איתנו על הטרור מעזה. ואיך, איך... בטח, צילן. צילן. צילם, צילם. צילם. סמך יוד למד מם. צילם. אני כל כך אוהב אותך. אתה אוהב אותי? כן. למה? למה אתה אוהב אותי? אני אוהב אותך. מפני שאתה דומה לבן שלי, וכל פעם שאני רואה אותך, אבל זיכרון לא לברכה. הבן שלך לא חי? לא נדבר על זה, אוקיי? אתה כל כך דומה לו, ואני כל כך אוהב אותך. תודה רבה. אין לך מושג. כן. בגלל זה שכל הזמן שאני רואה אותך בערוץ 20, אתה כל כך מזכיר לי אותו. תגיד לי רק מה הוא עשה, מה הוא היה? הוא היה בטלוויזיה? לא, לא, לא. במה הוא עבד? הוא עבד, היה עצמאי, ובגיל 37, בגיל 34 הוא נפטר מה... מחלה? מהמחלה הזו. מחלה. כן. הוא חלה בסרטן. מה? חלה בסרטן. כן. אז אתה כל כך מזכיר לי אותו. שתי טיפות. לא, ברוך השם, איזה יופי, באמת. כבוד גדול. נכון, לכן באמת, אני ראיתי אותך משם, אז אני אמרתי, אני מוכרח לבוא איזה... ולדבר איתך. כל הכבוד. אז א', כן. אני שמח, ואני גם מרגש. תודה רבה. עכשיו אנחנו ממש משפחה. אנחנו משפחה מאוד גדולה. משפחת סילם, הם ידועים, מועלים כולם. מועלים? אבא שלי היה מועל. וואו. אז הילדים שלו מועלים, והנכדים עכשיו גם כן מועלים. אז אם אני פלא איתם, אז אני לא צריך תחנון. אני מסודר עם תחנון, כל פעם הם מועלים. נכון. אין תחנון. נכון. חוסכים תחנון. נכון. תשמע רגע, יש פה איזה עניין, יש פה התקפות מעזה כל פעם. בגלים שבאות וחוזרות ונשנות, התקיפו עכשיו את השפלה ואת אשקלון, עוד פעם הייתה התקפה. ויש שאלה נשאלת, האם ממשלת ישראל עושה מספיק בשביל למגר אחת ולתמיד את ההתקפות האלו? בואו אנחנו נהיה פרים. פרים. כל מה שהראש ממשלה הזה עושה, זה כאילו שלא קיים בכלל. יש אצל אנשים, זה לא מעניין אותם בכלל וכל הדברים האלה. ובפרט הצד השני שלה. זה שתוקפים אותו, הם לא יודעים בכלל על מה מדברים. ואני אסביר את עצמי. תסביר.
הבן אדם הזה עשה כל כך הרבה למדינה, ואני יודע שבקוב ליבו הוא כל כך עושה את זה אך ורק למדינה. תעזוב את משפטים, תעזוב את זה, אם היה, לא היה, זה העניין שלו. אבל למה כל כך שונאים אותו? זה שנאת מוות, זה פשע, זה דבר שלא צריך להיות. לא חייב להיות בכל דבר כזה. אנחנו כולנו אחים, נכון. כולנו יהודים, נכון. כולנו צריכים תמיד לרומם ולהגיד. ברור. בזמן שהייתה... תן לי ציון שאתה רוצה לממשלה, ציון בין 1 ל-10, 10 הכי גבוה, 1 הכי נמוך, על התפקוד של ממשלת ישראל מול הטרור בעזה. ציון בין 1 ל-10 על תפקוד ממשלת ישראל בתפקוד שלה מול הטרור בעזה. 10 על 10. 10. אבל אתה מבסוט. אני מבסוט. כל מה שהמדינה עושה, כל מה שהמדינה, זה, אותי זה לא מעניין. אם זה ביבי ואם זה השנימי, זה לא משנה. זה צריך להיות הכל למען המדינה. ואני כבר, משנת 52 אני נמצא פה בארץ. כן, הוא הרבה. כן. אז אני עברתי את הכל. הכל אני עברתי. גם מועלים וגם שריפים וגם פשפשים, הכל אני עברתי. כן. וברוך השם, תראה אחרי 70 שנה, 75 שנה, כמה שהמדינה הזו עשה. זה לא משנה מי שעשה. אבל תודו לכל הפחות, כן. תודו שזה כל כך טוב. כן. והמדינה כל כך נהדרת ואין כמותה. אתה יכול ללכת לנסוע לאיפה שאתה רוצה. כן. אבל אתה צריך לחזור. אז 10, אתה 10. תודה רבה לך, יקירי, היה לי עונג גדול וכבוד גדול ודש לכולם. לך. ושימחת אותי. תודה רבה. פה משפחה אנחנו, כל הכבוד. תודה. ועכשיו אנחנו עם מרים, מה שלומך מרים? בסדר גמור. מה את עושה בנתניה, מרים? באתי לגור פה שנה, לנסות להתקרב לילדים, הילדים פה באזור. למה לא, בטח, יש פה ים. תראה, כן. אבל זה לא קל אחרי 45 שנה בקריות, בקריית אתא. את מכיר, סבתא של אשתי הייתה שם. קרוב משפחה של אשתך, של עדן, אני מעריצה אותה מאוד. היי, גם... הוא חבר של בעלי. סבתא פירחה שלה גרה בקריית אתא. מכירה אותה? בטח. באמת? מהמשפחה של בעלי. איזה יופי, יותר מדבר על זה. מהמשפחה. את לא משפחה, משפחה. כן. תשמעי, אנחנו רוצים לדבר קצת על הטרור מעזה. יש טרור קשה, שולחים פה טילים וזה. כל תקופה זה נפסק ונרגע ועוד פעם ועוד פעם. ואנחנו רוצים לתת ציון לממשלה בין 1 ל-10. מה דעתכם, דעתך מרים, על התפקוד בממשלה בתפקודה מול הטרור בעזה? איזה תפקוד? תפקוד טוב? תפקוד רע? היא עושה דברים טובים? מה הציון שנותנת לה? אני חושבת שהיא עושה דברים טובים. אז כמה, איזה ציון בין 1 ל-10? בוא נאמר 8. ותסבירי רק למה? למה? לדעת... יש תפקוד טוב? כי ביבי הוא אדם באמת שלא מתפשר מהר. הוא קשוח בעמדות כן. שלו, מתי שצריך. ואני חושבת שזה בסדר. אז את אומרת שיש עבודה טובה, אבל את רואה שזה חוזר אבל. אנחנו לא נחל להעביר מתקיף, אבל את רואה שהטרור בא שוב ושוב אלינו, נרגע קצת ופעם חוזר, ופעם יש איזה טילים והתקפה, פעם על שדרות, פעם על אשקלון, פעם על אשדוד, פעם על השפלה. העסק לא נגמר נכון, לגמרי. נכון. אולי התפקוד לא מספיק אולי טוב. צריך לדעתי אולי יותר בשיחות, כן, אולי בשיחות. בשיחות. מסע ומתן. בשיחות איתם, עם זה, אולי זה... לא בהתקפות יותר חברות, לא יותר באיזה התקפה חריפה? זה לא עוזר כל כך, זה איתם לא זה לא יעזור. לא בחיל האוויר, אלא לא, בשיחות. איתם, לא. אז מי בשביל לך לדבר איתם? לדבר. כן, לדבר. אז 8. כן. יופי, איזה יופי. מה את עושה בחיים, מרים? אני כרגע פנסיונרית. כל הכבוד. כן. עכשיו זה הכי טוב להיות פנסיונר. כן. זה הזמן להיות פנסיונר. מרים, כל הכל, אבא, בעליך רוצה לדבר איתנו? כן. הוא במשפחה, אז בוא, בוא, משה הצדיק, תודה. אני מעריצה את עדן. גם אני מעריץ אותה. מאוד. רק את מעריצה אותה, כולם מעריצים אותה. כל הכבוד. שזה התחתנתי איתה. ישר כוח. שלום לך, יקירי, מה שלומך? שלום. משה, אתה מכיר את סבתא פירחה? מכיר אותה, משפחה שלנו. סבתא שלה, של אשתי. כן, אז אח שלה הוא חבר טוב טוב שלי. מי זה אח שלה? מורדכי. מורדכי, וואי וואי וואי, איזה יופי. מה שלומך, משה? מה אתה עושה בנתניה? גם אתה באת לבדוק את העסק? באנו גם כן לבדוק את העסק. אנחנו כן? פה רק בתקופה של איזה שנה. בינתיים המקום הוא טוב, הוא יפה. כן, יש פה ים. יש פה ים הכל, אבל כן. אנחנו... חסר לנו את החברים, את הכל... חברים, טוב, יגיעו לפה כולם בסוף, כולם יגיעו נתניה. באים לבקר, אז אנחנו צריכים להגיע את כולם. תשמע רגע, יש את הטרור בעזה, יש פה התקפות חוזרות ונשנות של חמאס, או של, לא יודע, של... תכף נראה מי בדיוק התקיף, אולי הג'יהאד האסלאמי. אבל אנחנו בעצם שואלים שאלה פשוטה. אנחנו רוצים לתת ציון בין 1 ל-10 לממשלת ישראל, האם מתפקדת טוב או לא טוב
בין 1 ל-10 מול הטרור בעזה? אני חושב שהממשלה מתפקדת טוב מאוד, תן לה 10, כי היא לא רוצה להכניס אותנו למלחמה. נכון, נכון. ביבי מתפקד טוב כי הוא רוצה, אתה יודע, נותן להם מכה, הם נותנים מכה, נותנים להם... אבל איך, אבל לא, זה לא מסתיים, העסק הזה לא נגמר לעולם. אז כנראה שבאיזשהו שלב... עם העסק, יקצו. באיזשהו שלב יצטרכו להיכנס. לא תהיה ברירה. בגלל כל אלה אנשי הדרום שם שסובלים מזה וזה. אז ביבי לא נכנס, זה לא טוב, הוא טוב, לא טוב שהוא נכנס? זה טוב שהוא לא נכנס עכשיו, זה לא זמנים למלחמות. לא זמנים למלחמות. זה זמן של קורונה ושל כלכלה במדינה לא כל כך... אז הוא מתפקד נכון, הוא יודע איך לעשות את זה נכון. הוא מתפקד, אין, ביבי זה בן אדם חכם, אין לו מחליף, זה לא יעזור כלום. כן? יכולים לדבר כמה שהם רוצים, לא יאיר לפיד ולא כולם. ביבי מתפקד מצוין, זה בן אדם, אם היה הולך להתמודד בארצות הברית, הוא היה... היה נשיא שם. אני צריך את ביידן. טוב, יקירי, אז אתה שימחת אותי, ואת עוד פעם 10 לממשלה, אני רוצה את הציון להיכנס לתוך השקלול הסופי. בסוף נראה כמה נתניה נתנה לממשלה, איזה ציון נתניה הגישה לממשלת ישראל על תפקודה מול הטרור בעזה. תודה רבה לך, משה. תודה לכם. שא שלום ותשמור על המשפחה שלנו. לא, שומר להם. כל הכבוד, תודה רבה. איך קוראים לך? ניצן, מה את עושה בנתניה? ערוץ 20, גרה כאן. מה את עושה בנתניה? גרה כאן. איזה כיף, את יודעת מה זה? בדרך כלל גרים בתל אביב, מה עושים בנתניה? מה עושים בנתניה? הכל יש בנתניה, מה יש בתל אביב? יש פה הכל, נכון? הכל יש בנתניה. יש לך פה משפחה, ילדים, הכל? יש לי ילדה. איזה כיף לך, אז את בחרת בנתניה ככה באופן שרירותי. לא, נולדתי, גדלתי כאן. נולדת בנתניה? כן. כן, איזה יפי. את אוהבת את נתניה מהילדות. תגידי לי, מה את עושה בחיים? כרגע אני מובטלת. כן, ומה עשית לפני האבטלה? עבדתי בתחום של צעצועים, של יבוא של צעצועים. יפה, זה כיף. שמי, יש פה איזו התקפת טרור מעזה שלא נפסקת. כל תקופה יש איזה... עכשיו, רק אתמול היה לנו פה שיגור לשפלה ולאשקלון, אשדוד. אשדוד, וזה לא פשוט העסק הזה. ואנחנו שומעים שאלה את העם, אותך את העם. לתת ציון לממשלת ישראל בין 1 ל-10, מה דעתה על תפקודה מול הטרור בעזה? עוד לא ענינו על התפקוד של הקורונה. עזבי, עכשיו זה הטרור. עכשיו זה הטרור. לעבור ולתת תשובות, איך אפשר לתת תשובות? לא, ציון, לא תשובות, ציון בין 1 ל-10, לא תשובות. לתת ציון. מאוד קשה לתת ציון, אנחנו תקופה כל כך ארוכה, כבר כל כך הרבה שנים. 1, 2, 3, 4, עד 10, לא יותר מ-10. אין 11, אין גם 0. אפילו משהו באמצע קשה לי לתת. 5. מאוד קשה לגמרי. למה 5? קשה לי, אני גרה פה באזור כל כך מרוחק מכל הטילים והכל, אבל עדיין לראות את זה, לשמוע את זה ולראות מה עובר על אנשים שם, כל פעם מחדש, שזה פשוט מלחמה מתמשכת, זה לא ייגמר, זה לא נגמר. אז התפקוד אולי לא טוב, אולי התפקוד לא טוב. או טוב מאוד, יש חיל האוויר שמתקיף שם. כן, אבל איך זה לא נגמר, איך זה לא נפסק. אז ניתן לזה 5, משהו באמצע, נשתהר, מה שנראה. לא פה ולא שם. החלטת ציון, כן. 5. בסדר, את אומרת שאת לא מבסוטת לגמרי, את ככה עוד... זה לא ממש... את לא מרוצה לגמרי. מה, יש לך משהו להגיד לה, איזה כאב להביע? לא, צער לי לשמוע את זה, כל פעם מחדש את ההתמודדות שם של המשפחות, של הילדים, של האזרחים. לא נעים. האזרחים, לא נעים בכלל. את חושבת שממשלה אחרת אתה עושה תפקוד טוב יותר? אני לא בטוחה. לא בטוחה. אני לא בטוחה. זה המצב וזהו, לא קשור לשום ממשלה. אני לא בטוחה. זה מה שיש. עם זה צריך להתמודד כולנו. אני לא בטוחה שיש מי שיכול לפתור את זה. אי אפשר לפתור את זה. טוב, בסדר, אני מסכים, אולי את צודקת. אני מאחל לך הרבה הצלחה בנתניה, וטוב שאת פה ולא בשום מקום אחר, ונבוא לבקר אותך שוב ושוב ושוב. כל הכבוד. תודה. ודש לילדים. תודה. תודה רבה. עונג גדול, ואנחנו עכשיו חוזרים לאפה, אבל איזה קטע, ראיתם ככה. עברה לפרסמות, אבל לא נפסיק לשאול. אנחנו לא גמרנו לשקלל את כל הציונים כאן בנתניה. אנחנו נשאל עוד שאלות. בסוף התוכנית ניתן לכם ציון סופי, כולל מה נתניה חושבת על תפקוד הממשלה. למול הטרור מעזה, זה יקרה רק בסוף התוכנית, אבל יהיו עוד שאלות ועוד ציונים, אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים.
אנחנו ערוץ 20 משאל העם, חוזרים אל העם, לא דרך סוקרים. אנחנו רוצים תשובות ברורות. הפעם זה הטרור בעזה, כי הייתה פשוט מתקפה. שוב, טילים נורו לדבר אשדוד והשפלה, ואנחנו רוצים לדעת אם התפקוד של הממשלה הוא נכון. איזה ציון העם נותן לממשלה על תפקודה מול הטרור בעזה? גרג, מה שלומך? בסדר, בוקר טוב. גרג מימון. מימוני. מימוני, לא, גרגי. איזה ציון נותן לממשלה על התפקוד שלה מול הטרור בעזה? אני חושב שהממשלה נמצאת במצב שמאוד קל לשפוט אותה מהצד, אבל מה שרואים מכאן לא רואים משם. נכון. ואני חושב שאני בטוח שהם עושים את המקסימום כדי שזה יתנהל הכי נכון. תן לי בין 1 ל-10 ציון לממשלה. 7, עם מגמה כדי שישפרו את זה עוד. 7, בדיוק. 7, אבל יש עם כל 7, אבל לא רע, לא רע. לא רע בכלל, אני גם לא רואה מי שיכול לעשות אחרת, אלא לבקר. לבקר אפשר, אבל אתה לא רואה אנשים שעושים אחרת. לא רואה. כן, פתרון אולי אמיתי לדבר הזה? יש פתרון, אבל אני אגיע לכלא עם הפתרון שלי, אבל... כאילו להיכנס לגמרי וזה. לסגור. אז 7 בקיצור. 7. טוב, תשמור פה לציוד, אנחנו פשוט נכנס לציוד ככה, תסגר, תודה רבה. מה שלומכם בנות? אנחנו פשוט מתלהבות מזה שאנחנו פוגשות אותך. אתן צעירות ויפות. ברור. תודה, תודה רבה. איך קוראים לך? לי קוראים גילה ולי חנה. גילה וחנה, טרור מעזה, שמעתם טילים לאשדוד נפלו, אשדוד אשדוד. אנחנו גדלנו בנתניה, אנחנו ילידות העיר. וכל אחד גרה במקום אחר, והיום באנו להיפגש. מעולה, אבל היה שבוע אתמול, היו טילים לעבר אשדוד והשפלה, כמו תמיד, זה מין גלים שחוזרים כאלה. נכון, נכון. עכשיו, אנחנו רוצים לתת ציון לממשלה בין 1 ל-10 לתפקודה מול התקפי הטרור בעזה. אוי, אתה מתקיל אותנו. 1 עד 10. אנחנו לא בענייני פוליטיקה. לא, רק תק ציון קטן בין 1 ל-10. אנחנו רוצים שיהיה טוב ושהכל גם אני, כולנו. ושהכל יהיה בסדר. ושהכל יהיה טוב ושאני שמחה לראות אותך. ציון בין 1 ל-10. ציון בין 1 ל-10 למה? למה? לממשלה. 9. 9 לתקן. כן. 8. תסבירי למה את 9 ולמה את 8? כי אני חושבת שזה בסדר. אני חושבת שביבי עושה הכל טוב, ואין יותר טוב ממנו, ואני לא רואה שצריך שינוי בעיניי. כי זה המצב, אין מה לעשות. והמצב, ברוך השם, לא רע, בסך הכל. ברוך השם. ברוך השם. אז זהו. ולמה 8 צדיקה? כי היו דברים שצריך לשנות, כי אני עובדת, והפסיקו לי את העבודה, שזה לא הגיוני. אני עובדת בגני ילדים, במורה לריתמיקה, ואני לא חושבת שזה הגיוני, שאני לא אגיע לגן, לשמח את הילדים. את צודקת. אז זהו, אז זה קצת עצוב לי. זה ה8. זה ה8. אם לא היה זה, זה היה 10. לא, 10-9. אנחנו החיות חושבות אותו דבר. אתם דומות ונהדרות. אני יכול להגיד לאשתי שפגשתי את שתי בחורות הכי יפות, שאמרו שאם לא תתנהגי אליי יפה, אני הולך לחברות שלי מנתניה. אני מתה עליכם, אני כל יום רואה. אשתך מקסימה, אני מתה עליה. שניכם, עודד אמר כך. איך אמר? לא להרים ידיים. עודד אמר, לא להרים ידיים. לא להרים ידיים. איזה יופי. שיהיה לכם יום טוב, ותודה רבה. זה היה חוויה מיוחדת. תודה רבה. תודה. כל הכבוד. בטח, להרבה. תודה רבה. תודה רבה. טוב שיהיה. תודה. איזה כיף לנו פה. מה שמך? יוסף. יוסף, תשמע, יש פה טרור, יורים פה טילים. אנחנו רוצים לדעת אם הממשלה מתפקדת טוב או לא. תן לי ציון בין 1 ל-10 על תפקוד הממשלה מול הטרור בעזה. עד כמה שאני זוכר מהזמנים שלי, כן. שהייתי גם בצבא והכל, כן. הגיע הזמן לתת להם כמו שצריך קפה, וזה הם יבינו. אוקיי, אז מה הציון של עד עכשיו? מה הם עושים? הם מנסים לעשות, אבל יש כנראה אז דבר... אז תן ציון בין 1 ל-10. נתווכח על 8? אני לא מתווכח, אתה תגיד שאני רושם. 8, למה 8? בכל זאת, אנחנו במצב לא כל כך גרוע. אבל לא מזהיר. לא מזהיר, היי. נתווכח על עוד שנה? לא, עוד שנה. אז 8, נכון? 8, אקסטרה, אני אומר, מרסי בוקו. תודה רבה. לא, תודה רבה. הלו, מה שלומכם? ברוך השם, שבח לאל. איך, מה שמך? משה אוחנה. אתה? דוד. דוד ומשה. משה, תקשיב. תעריץ את ערוץ 20, רק שידע. משה ודוד. משה ודוד, תקשיבו, יש לנו טרור מעזה, אין מה לעשות. צריך להגיד את האמת, ירו עכשיו טילים לשפלה ולאשדוד, ויש פה עניין עם חמאס כנראה, או מי שזה לא יהיה. האם הממשלה מתפקדת טוב מול הטרור בעזה? תנו לי ציון בין 1 ל-10. יהיה טוב, יהיה. ציון. 1, 2, עד 10. מי? תן לי ציון בין 1 ל-10. 6, כמה? דבר. 6, 7. תגיד, 6 או 7? 7. למה 7? למה כמה? למה 7? על מי? למה כזה? תשמע, למה 7? למה כמה? למה 7? למה? נו, תגיד, אתה אומר ציון, תסביר למה.
למה? שיהיה שלום. מה אתה אומר? למה שבע? לפי דעתי, ביבי מתפקד טוב, כי עם חוסר רואה, עם כל הבעיות שיש לנו עם הקורונה, וכל הבעיות הכלכליות, אין טעם עכשיו לעשות מבצע בעזה. כשיבוא הזמן ונתפטר מהקורונה ויגיע חיסון, מצב הכלכלי ישתפר, לפי דעתי, אז נוכל לטפל בטרור בעזה, שהוא כרגע רגוע. שבע. שבע. אתה נותן יותר? אתה נותן יותר? שבע, לא יותר. שבע גם אתה, נכון? אתם חברים? אנחנו חברים, כן. מה, תודה רבה לך. מה שמך, מה שמך? צביקה סמו. מה זאת אומרת בטרור לעזה? יש התקפה של טילים עכשיו על השפלה ולשאשדוד. עכשיו אנחנו רוצים לדעת, זה לא נגמר העסק הזה. אולי הממשלה מתפקדת טוב, לא טוב, אולי הטרור הזה. צריך לדעת לציון, בין 1 ל-10. עכשיו שהממשלה מתפקדת טוב. אז תגיד 10. תגיד 9. 10. למה 10? בגלל שהממשלה מתפקדת טוב נגד הטרור האלה. לא, אבל לא נגמר, לא נגמר. בחיים לא נגמור איתם. בחיים לא תוכל לגמור עם הטרור הזה. לא נגמור, אה? לא. מה לעשות? זה טרור שלא ייגמר בעולם. אלה אנשים שלא מעניין אותם. רגע, בוא נראה מה הוא חושב. מה שלומך? קוראים לך? מה השאלה שלך? קודם כל, מה קוראים לך? דדי. תגיד, דדי, יש טרור מול עזה, הם רואים טיילים. נו. דוד, אמרת לך דוד. מי אתה מדבר? מי אתה? נראה לך מי אני? כן, פגשתי עם זה שוטר, אולי שפחד שזה תפס את הפרום. מה זה? חד ושלום. מה אתה אומר? אתה מבין, יש טרור בעזה. תן לי ציון בין 1 ל-10, מה דעתך על איך הממשלה מתפקדת מול הטרור הזה? אני הייתי שורף את החיים. זה אני פה. החיים הם לא שחור ולבן. בבקשה, זה אני פה. מה, תזכיר? ישבתי עם מעשה עולם על רצח של מחבלים בחברון. אז אתה חושב שאתה כנס בהם לגמרי? צריך גם לזהר אותם גם כן. אז תגיד לי, תן לי ציון בין 1. לפני 94. טוב, אתה לא סולח מאז. נלכתי למשפחה ונקמתי בהם. והרגתי וישבתי במעשה עולם, ואני... לא מצטער. גאה בזה. עד כדי כך. אז הממשלה מתפקדת לא טוב לדעתך? לא מהשמאל אתה. הממשלה לא מתפקדת טוב לדעתך? מעולה. 10 לממשלה? כן, אבל אולי היא לא צריכה להיכנס פנימה, לעשות שם עבודה? אם אני נותנים להם בורות, זה טוב מאוד. תגיד, איך יצאו את הרוצח הנתקף הזה מאיראן? מה דעתך על זה? שעושה פיגוע ועשה רגע אנשים וצולימן, איך לרצחו אותו, הם איך הרגו אותו? נכון. אני בא, כל מי שנוגע, הקם לאורג אחד, השכם לאורג אחד. מי שמרחם על אכזרים, בסוף יתחזר לרחמנים. אתה מבין? טוב, אתה... אני לקחו אח יקר מאוד שהוא סגן אלוף בצהל, אני אסרן בצהל, בר צלש, בבקשה. קצין בצהל. ראיתי, מכיר. תראה את הכל. חשוב לראות את זה, חשוב. כן, כן. הנה. רגע. זאת הבת שהיא קצינה בצהל. או, ברוך השם. ברוך השם, השם ירחם על כולם, כל היהודים, כל עם ישראל. אתה קיבלת צלש. אני בבקשה, הנה. צלש וכלא. ביחד. גם צלש וגם כלא. טוב, קירי, אמרת 10 זה גם משהו. איך? קיבלתי גם וגם, וגם וגם. גם צלש וגם 10. טוב, בסדר, אדוני, קירי, אני חייב להמשיך הלאה. אני מאמין לך לכל מה שאתה אומר, אבל. היה בגלל זה. כן, בינתיים אני אמר לתוך הקלט אליך, כן, או, גרבה. אני אוהב אותך, ואתה איש טוב. תודה רבה, להתראות. כן, תודה רבה. 10, עוד 10 פה אחד. הנה, בבקשה. צלש, וואי. רסל דניאל, כל הכבוד. תודה רבה, כל הכבוד. 10, רק 10. מה שלומך, יקירי, כמה אחרי יכולך? משה, תקשיב, משה, יש פה טרור מעזה. אי אפשר להתכחש אליו. יורים טילים לאשדוד, לשפלה. הממשלה מתפקדת טוב מול הטרור הזה? לא מספיק, אני חושב שצריך למגר את הטרור ולחסל כל גוף שפועל למען חיסול מדינת ישראל. לקסח אותו. אז כמה אתה נותן לממשלה ציון בין 1 ל-10? צריך למוטט את שלטון החמאס כבר מזמן, לחזור לחיסולים ממוקדים. Oui, oui. ולהרוג את כל ראשי החמאס. אז כמה אתה נותן לממשלה, איזה ציון בין 1 ל-10 התפקודה? תפקוד. התפקוד של ראשי, של הממשלה. מי אני כדי לשפוט אותם? תן לי ציון. אני במקומה. תן לי ציון. אני אתן 7. פורקו 7? 7 כי זה עוד לא מספיק, אבל הם טובים, אבל עוד לא מספיק. צריך לתת עוד בוש. צריך לתת, צריך לחזור. כמו מלפו. משקטיף, להתיישב בארצנו ולחזור לארצנו ולחזור לטעות שעשינו ב-2006, כשהתנתקנו מגוש קטיף. וגירשנו את האחים שלנו, היינו צריכים לגרש את האויבים שלנו לא אותם ולא את האחים שלנו, אנחנו צריכים להתיישב בארצנו
ולא לעשות ההפך, ולעשות ככל הנדרש כדי לחסל את ממשלת חמאס ולחזור לגוש קטיף ולהתיישבות היהודית. מרסי, מרסי בוקו. אלור, אקסטראודינר, קומילפו. אלור, תנקיו. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד לכם את השקלול הסופי. אמרו פה ציונים לרוב. היינו בחוץ, היינו בפנים, היינו נתניה. מה נתניה אומרת? איזה ציון היא נותנת לממשלת ישראל על תפקודה מול הטרור בעזה? מעברון קצר ומיד חוזרים לתוצאות סופיות ומשוקללות. כבר חוזרים. אנחנו כאן עם תוצאות סופיות ומשוקללות, אחרי שאנו פה את כל נתניה כמעט, כאן בכיכר העצמאות. מה הם חושבים? מה הם אומרים? האם הממשלה מתפקדת טוב מול הטרור בעזה? איזה ציון הם נותנים לה בין 1 ל-10? נזרקו פה אלפי ציונים. לקחנו את כל הציונים, שקללנו ישירות, לא צריך פה להיות סוקר גדול, והגענו למסקנה סופית. שהציון שממשלת מישראל מקבלת על תפקודה מול הטרור בעזה, הוא... ציון סופי הוא משוקלל. והציון שממשלת ישראל מקבלת, הפעם הוא 8. ממשלת ישראל מקבלת הציון 8, בין 1 ל-10 קיבלה 8, על תפקודה מול הטרור בעזה. הציון לא רע בכלל, ציון טוב, לא מעולה, אבל ממש טוב. כנראה שהעם בסך הכל מבסוט, ואומר שיש תפקוד, לפחות כרגע לתקופה הזאת זה מה שמתאים, בקרת הקורונה זה די ויותר. 8 קיבלה כאן ממשלת ישראל לפי נתניה, זה מה שאנחנו קיבלנו, והפעד הפעם הבאה, שנהיה ממשל עם חדש, מקום חדש, אנשים חדשים, שאלות חדשות, יהיו מנו משאל עם, 5:30, ערוץ 20, להתראות בתוכנית הבאה, ביי ביי.